השם שלה קודם מרירי, והרוח הזאת נמצאת ומשפיעה, והזמן הזה הוא זמן לא פשוט בעם ישראל. לכן רבותינו הקדושים אומרים, בזמן הזה אדם יפחית מדברים חדשים, אדם לא יסד עניינים חדשים, מי שיש לו משפט ידחה אותו לאחרי תשעה באב, מי שנכנס אדם מרבים בשמחה, מי שנכנס אב, בימים האלה אדם ימעט כמה שאפשר בכל עניין של שמחה. זה זמן שחרב בית המקדש הראשון, בית המקדש השני, אחד חרב, התחיל החורבן בתת של תמוז, אחד ביוזיין בתמוז ובתשעה באב החורבן. לכן כל אחד צריך בימים האלה להקפיד הקפדה גדולה ביותר ולהיזהר זהירות גדולה ביותר. ולכן בשוב הישראל המנהג של לחזק אותו בצורה חזקה ביותר, וכל שנה היו שולחים לנו רשימות, והיה דבר מסודר שבשבוע הראשון שבין המצרים של שלושת השבועות לומדים חוכמה. חוכמה זה תורה שבכתב. בשבוע השני בינה, בינה זה משנה, ובשבוע השלישי דעה, דעה זה הגמרא. בבקשה לחזק בכל הכוח בשובה ישראל, שנסיים את התנ״ך, את החמישה חומשי תורה, נסיים בעזרת השם את השישה סדר משנה, ונסיים את הש"ס בכל שבוע ושבוע, שבוע חוכמה, שבוע בינה, שבוע דעת. לחזק את זה צדיקים בכל הכוח, ולסדר קבוצות קבוצות בחלוקה, שבעזרת השם יהיה ישועה ושמחה והצלחה גדולה. תודה רבה צדיקים, בשורות טובות, ישועה ושמחה והצלחה מרובה.